שדרות מוכנה למחר. כמעט מוכנה. רוב התושבים חזרו הביתה, ומחר יום שלישי התקיימו הבחירות לרשות העירייה. רק שמשהו מוזר מאוד קורה ברקע. זה קורה כשיש תושבים שעדיין מפונים. כמה? אנחנו לא יודעים. איפה? גם את זה אנחנו לא יודעים. ולא רק אנחנו. אני לא יודע באמת מה קורה, שמנהל הבחירות מנותק. תקשיבו לסיפור הבא. שי בן יאיש הוא המתמודד היחיד שהתמודד מחר בבחירות מול ראש העיר המכהן אלון דוד. בשבועות האחרונים ניסו בן יאיש ומפלגות נוספות לקבל לידיהם מידע על התושבים המפונים. מי מפונה, היכן הוא מתגורר והיכן יצביע. כל זאת כדי להתארגן ליום הבחירות. ביקשו וביקשו וממשיכים לבקש. אני לא יודע לדוגמה כמה מפונים יש. אני לא יודע מי הם. אני לא יודע מי מהם נמצא איפה. אני לא יודע כמה נכים יש. אני לא יודע בעצם כלום ושום דבר, וזה חסום. נוצר מצב הזוי לגמרי, שמדינת ישראל, שר הפנים, המפקח הארצי על הבחירות, מנהלים בחירות מיוחדות בסדרות ובעוטף עזה, אבל לא יודעים לומר לנו מי גר מחוץ לעיר. אולי אני רוצה להגיע אליו, להעביר לו מסרים, תעמולה, להנגיש את האנשים מבחינת קלפיות לנכים, אין לי כלום. למי יש את המידע? למי שטיפל בפינוי הזה? נכון, שאלנו את משרד הפנים, את מנהלת תקומה, ואין להם מידע. למי יש מידע? למנהלת המתנס העירוני בסדרות, הגברת לימור כהן. כשנכנסים לדף של לימור כהן בפייסבוק, לא צריך לנחש הרבה במי תומכת. אסור להחזיר את תושבי עזה לצפון הרצועה. היא משתפת סרטונים של מועמד אחד, של דודי, היא מוסיפה הערות על נחישות ומקצועיות, ורק לה יש, כך טוענים כולם, את הרשימות. האומנם? לידינו הגיעו עדויות ולפיהן הצד של דודי מחזיק לכאורה במידע. הנה לדוגמה הודעת וואטסאפ של פעילה של דודי למפונים. 7 קלפיות בפריסה ארצית. חשוב להדגיש, פתק צהוב דודי וגם לבן. ואז היא שואלת, אתם עדיין זקוקים להסעה? והנה עוד דוגמה. מי מתקשר אלייך? המטה של אלון דודי, אתה לא יודע את זה? אוי, לא, אני לא יודע את זה. המטה של אלון דודי מתקשר אלייך. אני בכלל לא ידעתי שאת אושרת, לא אושרת. זה די מזל שאת מתקשרת אליי עכשיו, ואז אני יכול בכלל לדעת. תושבים מהעיר שקשורים למחנה מסוים, פנו לתושבים מחוץ לעיר. כן, אלה השוהים מחוץ לעיר. איך אותם תושבים, איך אותם פעילים פנו לאותם תושבים? על סמך מה? על סמך נבואה? יש כאלה בכלל שלא רצו לפנות אותנו. אני שואב את הכוחות מהתושבים, וחבריי ראשי המועצות בעוטף, נלחמנו שעד השביעי לשביעי תהיה אפשרות לכל אחד להישאר מחוץ לעיר. לאלון דודי היה קשר עם מפונים, וסביר להניח שיש לו, וזה בסדר. אלה תושבים שלו, הוא אמור לדאוג להם כראש עיר. אבל כשמגיעות הבחירות, משרד הפנים צריך להתערב למען השוויון והדמוקרטיה. למה רק לצד אחד יש מידע? אני פונה למשרד הפנים במכתב, עוד ערב סוכות, מתריע על המציאות הזאת של הרשימות לחברי ועדת הבחירות, אין את רשימות התושבים שפונו מהעיר, לא מקבל שום מענה, לבד קיבלנו את מכתבך והוא בטיפול. מנהל הבחירות בסדרות, שהוא מטעמו של המפקח הארצי על הבחירות, אומר לא יודע, נבדוק, נבדוק, בודק, הוא עדיין בודק. משרד הפנים הוא משרד מיוחד, הוא אוהב להתעלם. אין כמעט פרק של ארץ עיר שאין בו תלונות על ההתעלמות המופגנת של המשרד. אז בואו נראה. בהתחלה קבע המשרד שהבחירות למפונים באילת התקיימו בסניף של נעמת. רק יש בעיה. ומי יושב ראש נעמת? יושב ראש המרחב של נעמת? אותה יושבת ראש, הנהלת המתנס, עורכת דין במקצועה שמופקדת על ענייני נעמת כאן בסדרות ובמרחב כולו. איזה אמון עוד נשאר לתת בבחירות האלה? כן, הנה מצד שמאל מנהלת נעמת במרחב אשקלון. היא גם מתמודדת ברשימה של דודי. בעקבות פניית כאן חדשות, פנתה היועצת המשפטית של נעמת באופן בהול הבוקר למשרד הפנים. אנו מוצאות טעם לפגם בהצבת הקלפי בבית נעמת באילת, ולו בשל מרית עין. נבקש מכם לפעול ללא דיחוי כדי להעביר את הקלפי. מפקח הארצי על הבחירות מטעם משרד הפנים, בעצם
לא עסוק מחר ביום הבחירות בארץ. יש לו רק מקום אחד לנהל בחירות. בעיריית שדרות וביישובי עוטף עזה. רק שם יש בחירות מיוחדות. אפילו בקריית שמונה ובצפון, שר הפנים קבע מועד אחר, עוד חודש, חודשיים, בסיום מלחמת לבנון שם. אז במקום אחד, בכל הארץ, אתם לא מסוגלים לפקח ולנהל מערכת בחירות הגונה, תהורה, שתואמת את הוראות החוק? גם זה אתם לא מסוגלים. גם לענות למכתב, לפנייה, לנמק משהו. מה המוזרות הזאת? לאן אתם חותרים? ככה אתם רוצים לנהל את הבחירות לכנסת הבאות? הרי מה יקרה? בשיטה הזו, גם בבחירות לכנסת יעשו את אותו דבר. השיטה הולכת ומשתכללת. עם כל המידע הזה, פנו העותרים לשר הפנים ארבל. הרי הוא נחשב שר קשוב, שפועל ועוזר, וגם הוא פשוט לא מגיב, לא רק להם. גם לפנייה שלנו לתגובה, הוא החליט שלא להגיב. ארבל הוא חבר סיעת שס, והשבוע שר אחר משס הגיע לבקר בסדרות, וזה הסרטון שפרסם. תדעו לכם שההחלטה הזו מגובית על ידי יושב ראש המפלגה הרב אריה דרעי ועל ידי רבני התנועה. לכן תנו לנו את הכוח כדי להמשיך לעזור לכם כאן בעיר שדרות. ככה לא מנהלים בחירות. עם כל הכבוד למשרד הפנים, לשר הפנים, לממונים על המחוזות, למפקח. אתם מבינים למה הכל נראה רע? מועמד שלא מקבל מידע, לא עונים לו, המידע נמצא אצל תומכות של ראש העיר, והמשרד שאמור לפקח לא רק שלא עונה, אלא מפלגת האם של השר תומכת בראש העיר. אני אזרח 56 שנים, הייתי במילואים 330 ימים, משרת את המדינה, אוהב את המדינה שלי. אני אומר לך, דבר כזה מנסה בכוח לשמוט ממני את הקרקע מתחת לרגליים שלי. שר הפנים לא מגיב לך, כי מבחינתם אנחנו כלבים שנובחים, והשיירות צ'יק צ'ק עוברות. הרי בוא ננבח עד מחר. סביר להניח שמחר ב-10 בלילה הנביחות האלה כבר לא יהיו שוות לשום דבר, ואנחנו נובחים והשיירות עוברות. ביקשנו מכל המועמדים והמעורבים להתראיין. דוד החליט שלא, גם השר, גם מנהל את המתנס. לנו באמת שלא אכפת מי ינצח. אבל פעם אחת תעשו דברים כמו שצריך. תפקחו, תענו לשאלות, תדאגו לשוויון, לדמוקרטיה. אם גם האמון בתהליך הבחירות יתערר, אפשר פשוט לקפל. מטעם עיריית שדרות וראש העירייה נמסר בתגובה, בהתאם לחוק מאגרי מידע שקיימים בעירייה חסויים ומוגנים ואי אפשר למוסרם. המתנס בשדרות מחזיק במידע אודות המשפחות שטרם שבו לעיר, מידע זה הוא פנימי וחסוי מטעמים ברורים, ולא נעשה בו שימוש מלבד קשר עם המפונים לצורכי שכר דירה. אנו מניחים כי כמו בכל מערכת בחירות, מתות המתמודדים מתקשרים לכלל בעלי זכות ההצבעה בעיר, בין שהם נמצאים פיזית בעיר ובין שלאו, כדי לבקש מהם שיתמכו בהם. מהחברה למתנסים נמסר בתגובה. מידע הנוגע לתושבים ומידע פרטי וחסוי המוגן על פי חוק, שום גורם אינו רשאי לשתף מידע פרטי שלא באישור, מבדיקה ראשונית שביצענו, אכן לא הועבר כל מידע מסוג זה. ממשרד הפנים נמסר בתגובה, מידע בדבר רשימת התושבים המפונים ובידי מנהלת תקומה ואו משרד התיירות והרשות המקומית, ולמשרד הפנים אין כל מידע בנושא.